אתמול בערב נעשה מעשה נבלה של ממש באחת מהערים הגדולות, העיר חולון. מועצת העיר הצביעה על ביטול הקצאת הקרקע להקמת בית כנסת ליברלי. זו הייתה הדרישה המפורשת של סיעת המועצה מראש העיר החדש, והוא אץ ורץ למלא את הדרישה כעבד שמתרפס לפני אדוניו. קרוב ל-15 שנים פועלת קהילה שוויונית בעיר חולון, קהילה שמשתייכת לתנועה הרפורמית. מאות מתושבי העיר זכו בזכות הקהילה הזו לקשר חדש ומרגש עם התרבות והמסורת היהודית. קרוב ל-15 שנים הקהילה הזאת נזרקת מחדרון לחדרון במתקנים זמניים. הרבה של הקהילה, הרבה גלית כהן קדם, היא מהמנהיגות המרשימות של תנועת ההתחדשות היהודית. בשעה שראש העיר שי קינן תקע לה ולמאות מתושבי העיר סכין בגב, היא עסוקה במסע ההסברה וחינוך לאהבת ישראל בקהילות יהודיות בצפון אמריקה. בשעות האחרונות הסיפור של קהילת קודש וחול בחולון מגיע לקהילות יהודיות בכל העולם. שמו של ראש העיר שי קינן יוזכר באלפי בתי כנסת בימים הקרובים, ולא לטובה. העתירה לבית המשפט נכתבת בשעות אלו, אבל עשרות אלפי ההודעות שיגיעו בימים הקרובים מכל העולם היהודי לתיבת הדואר של שי קינן הן חשובות הרבה יותר. והמבול, אדוני ראש העיר, אני מבטיח לך, רק בתחילתו. ואני אומר לך, מר חיים זברלו, הנציג הקנאי והפונדמנטליסט של ש"ס בעיר חולון, בית הכנסת השוויוני, זה שאין בו מחיצה, קום יקום בעיר חולון. נידרש לעוד שנה או לעוד עשור, אבל לא נרפה. נשים וגברים עוד ירקדו עם ספרי תורה ברחובות העיר חולון, בדרך אל ההיכל החדש, וגם מחולון, כן, גם מחולון, למרות ההתנגדות של סיעת ש"ס, תצא התורה שיש יותר מדרך אחת להיות יהודים במדינת העם היהודי. על מדינת ישראל תכיר בכל זרמי העם היהודי. תודה רבה.